רויטל, מה נשמע? תגידי, את מגיעה כזה לשבת זכור הזאת? למה אני מה זה מתלבטת? ברור שאני מגיעה לשבת זכור. אבל את יודעת שצריך לארגן חתיכת מזוודה. בין אם אני ארגן מזוודה 1000 שנה, לבין אם לא, אני מגיעה לשבת זכור. וזה שתישן על הרצפה עם החרקים? בין אם אני אשן על הרצפה או לא אשן על הרצפה, אני מגיעה לשבת זכור. וקמים מוקדם לתפילה. בין אם יקום ב5 בבוקר או ב11 בבוקר, אני לשבת זכור מגיעה. ובואי, לא נדבר על זה שהשבת עם המורות. בין אם המורות יהיו או לא יהיו, אני לשבת זכור מגיעה. ונחשי מי לא יהיה? נדר, אהבת חיי. את מה? איך את מגיעה? בין אם נדר יהיה בשבת זכור או לא יהיה, אני מגיעה לשבת זכור. ובואי, זה שהאוכל קטרינג. ולא של אמא שלך. לא משנה לי מה אני אוכל או לא יוכל, אני מגיעה לשבת זכור. וזה שאת צריכה לסדר אחרי האוכל? בין אם אני אסדר, אמציא לך מה תגיד שמה, לבין אם לא, אני לשבת זכור מגיעה. ואת יודעת שהקטע הוא שהשבת זכור היא לא בשבת זכור. בין אם יהיה שבת זכור בשבת זכור או לא, אני לשבת זכור מגיעה. את יודעת מה? מה? אני אבוא לשבת זכור. בין אם תגיעי לשבת זכור או לא תגיעי לשבת זכור, לא אכפת לי.